ברוכים הבאים לעוד פרק של קם על יוצרו, על בינה מלאכותית ויצירתיות. אחרי שבחנו את הנושא מכל זווית אפשרית, מאנשים קריאטיביים, מומחי AI מהאקדמיה, הפעם יש לנו אורח מיוחד שמגיע ממש מהתעשייה, כדי שנוכל לרדת ללב העניין, מהצד של מי שמפתח מערכת LLM כזו. נמצא איתי כאן שוקי כהן, VP Data ו-AI Evangelist של החברה הישראלית הכי בולטת בתחום. החברה נקראת AI21 Labs, והם מפתחים טכנולוגיה לארגונים שאפשר לסמוך עליה. הם מצעידים את העולם לסופר פרודקטיביות. אז אני רוצה להתחיל בקטע. פוסט בלינקדין שקראתי. אנחנו בפתחה של מגפה. לא צוחק, אמיתי. אני חייב לפתוח את זה כאן, זו מחלה מדבקת. לא בטוח שיש לה פתרון תרופתי. אולי פתרון מיינדפולנסי, אם אפשר להגיד את זה. היא פרצה אי שם בסוף 2022, כשהצ'אט פרץ לחיינו. גילינו כמה פשוט וקל לייצר תוכן באמצעותו, כמה קל לשאול אותו שאלות ששאלו אותנו, כמה קל לקצר זמנים ולהפוך ליעילים יותר. תראו איך אני סופר פרודקטיבי. כמה קל להחליף את שרגא בצ'אט, כמה קל לעשות קופי-פייסט לג'ינרותים שלו, כמה קל להתמכר. זו מגפה. רואים את זה בכל מקום. אני קולט יותר ויותר תוצרים ברמה בינונית סביבי, ברשתות, בטלוויזיה, אפילו בעבודה. פרסמתי בשבוע שעבר הערכה לתלמידה שנכתבה בצורה הכי גנרית ומשמימה שניתן. איך לא? באמצעות הצ'אט. זה עצוב. אז ככה הכרנו, וזו הסיבה שפניתי לשוקי. שוקי כתב את הפוסט הזה. ראיתי את הפוסט שתיאר בדיוק את מה שהעסיק אותי שיקרה ביום יציאתו של הצ'אט GPT לאוויר העולם. יתרון יחסי הוא יתרון יחסי רק אם הוא משאב שיש רק לך, והוא מבודל מכל השאר. ולכן, גם אם הג'ן AI הוא דבר נהדר וחכם שמשתפר עם הזמן, והוא בדיוק כזה, יש פה בעיה. אנשים במוקדם או במאוחר יבחינו שהתכנים דומים. אז מה שהכי עניין אותי להבין זה איך VP Data, בחברה שאשכרה מייצרת LLM משלה, מכיר ומבין את הבעייתיות, ואיך כיוצר תוכן בתחום הוא רואה את הדברים שמעניינים אותו, כאן בפודקאסט קם על יוצרו. אז שלום שוקי. שלום, איזה כיף. זה כיף שאתה פה. קודם כל אני רוצה שתסביר קצת למאזינים מה עושה VP Data בארגון כזה, מה עושה החברה, פשוט כדי שאנשים יבינו את הקונטקסט. מעולה, אז אני אספר בקצרה על AI21. אז מי שלא מכיר, AI21 חברה שנוסדה ב-2017, על ידי המייסדים פרופסור אמנון שעשוע, שאני משער שרובכם מכירים, הוא היום גם מנכ"ל מובילאיי, ואיש רב מעשים בתחום הבינה מלאכותית, יחד עם פרופסור יואב שוהם, שהוא פרופסור מסטנפורד, לאחר 30 שנות קריירה ו4 אקזיטים, אז הוא הקים את החברה הזו, ויחד עם אורי גושן. ובעצם AI21 היום היא חלוצה עולמית בתחום של פיתוח מודלי שפה ומערכות בינה מלאכותית, המיועדות לארגונים. והיא החברה היחידה בישראל שמפתחת מודלי שפה. אז אפשר לדמיין, לחשוב על החברות האחרות בעולם שעושות את זה, אז יש את OpenAI וגוגל בארצות הברית, יש את קוהיר בקנדה, יש את מיסטרל בצרפת, ובישראל יש אותנו, את AI21. סופר מגניב. בתור VP Data בחברה, אז קודם כל אני 6 שנים בחברה, זה פאנ פקט, אני עובד מספר 21. בתור VP Data אני אחראי על קבוצת הדאטה, שזה בעצם אנליסטים, BI, Data Engineers, אנחנו אחראים על התשתית וקבלת החלטות מבוססת נתונים. וחוץ מזה אני גם AI Evangelist, בעיקר מיועד לשוק הישראלי, שזה אומר תכלס להטיף על הטכנולוגיה, על בינה מלאכותית, על המוצרים שלנו, ואני חושב שגם ככה אנחנו הכרנו בלינקדאין. נכון, נכון. עבור המוצר שלנו, שאנחנו בונים סטארט-אפ בתחום, אולי נדבר על זה קצת בהמשך. אני רוצה באמת שנשוחח קצת על איך מישהו כמוך, שבאמת מגיע מהצד הזה של Machine Learning, של דאטה, כאילו מביא את עצמו לכתוב פוסט כזה, שבאמת לא כל אחד מהתחום הטכנולוגי דווקא היה מבין אותו, ורואה את זה ושם לב לדברים האלה. אז האמת שהסיפור מאחורי הפוסט הזה זה מקרה אמיתי, והפוסט הזה הוא נכתב מדם ליבי. אז היינו מועמדים למשרה אצלנו בקבוצה של משרת Product Data Scientist, וקלטתי שאני מוצא את עצמי קורא מצגות שהן מעבידות אותי, ואני קורא וקורא, ואני מנסה להבין את הפואנטה, ומנסה להבין למה יש פה כל כך הרבה מילים, ולמה יש פה כל כך הרבה בולטים, ומה
ולמה אני צריך לעבוד בשביל להבין מה המסר? ואז אני גם שמתי לב, נהייתי יותר במודעות לתופעה, זה כמו שאת יודעת שאת בהיריון, את פתאום קולטת כולם מסביבך בהיריון, כאלה. אז קלטתי עוד ועוד, וגם בעבודה אני פתאום קלטתי את זה, ואמרתי, אני חייב לכתוב על זה, אני חושב שהצ'אט הוא נגיש מדי, הוא זמין מדי, וזה בעצם הופך אותנו, בני האדם, להיות עצלנים, וללכת לפתרונות הקלים, ולא בהכרח הנכונים. שזה קצת מבאס. מה גם שמה שאתה מדבר עליו, אני מניחה שגם המאזינים עכשיו מרגישים את זה, יש איזה משהו בתוכן שנראה כל כך טוב, מוגש כל כך טוב, העטיפה כל כך יפה, ואין בה כלום. אתה מנסה, העבודה הקשה הזאת שאתה אומר, זה בגלל שזה כתוב יפה, זה כמו תחביר מול משמעות, מול סמנטיקה, ממש. ואין שם כלום בפנים. ולדייק, אפילו העטיפה אפשר לזהות אותה די בקלות, נכון? כאילו אם את נתקלת במצגת או באיזה פוסט, או לא יודע, תוכן שכל כותרת מתחילה עם אימוג'י, בעיה. זה פרובלם. אני יכולה להגיד שאני סירבתי לעשות מצגת עם גם ה-AI, כי אני פשוט יכולה לזהות ממרחקים. אז באמת, אתה דאטה אבנג'ליסט ביחידה בעצם בחברת ה-LLMs בארץ. למה צריך בני אנוש באופן כללי, או אנשי מקצוע כמוכם, שלדעתך לא יחליפו אתכם אייג'נטים בעתיד? האייג'נטים שלכם אפילו. או שהתחלת בשאלת $1,000,000, לא... ישר. חיכית. תראו, בסוף, אני חושב שאנחנו בני אדם, המקצוע שלנו זה גם קצת להיות בני אדם, וככאלה, אז יש הרבה עניין של להבין את הקהל, ולהתחבר אליו, ולייצר אפילו חיבה, שהיא לא בכך עוברת דרך טקסט ודרך הצ'אט, ואני גם חושב כמו שאמרת גם קודם, סיבה נוספת זה שתכלס הצ'אט הוא בסוף, בכלל, מודלי שפה, בתור איש Machine Learning, יכול להגיד לך, מודלי שפה לומדים patterns, הם לומדים מגמות בדאטה, בתופעות שרואים אותם בטקסט, ובגלל זה הן טובות גם. ואני חושב שזה גם ככה, זו גם הסיבה שהתחלתי עם הפוסט הזה, ומה שדיברנו עליו קודם, שהתוכן הזה שמיוצר על ידי ה-AI הוא בעצם חזרתי, הוא משמיע, הוא שטוח, הוא אפור, ואני חושב שאנחנו כבני אדם, עדיין יש לנו את האדג' הזה, צריך להגיד לא לכולם, וזה דורש עבודה, זה לא טריוויאלי לבוא ולחדש, ולהביא זווית מקורית, ולעצור רעיונות בצורה שהיא משכת תשומת לב. אבל אני עדיין חושב שיש עוד מרחק עד שהיה יגיע לשם עם ואיך. כן. האמת היא שתוך כדי שדיברת, זה נורא זרק אותי לנושא של אבולוציה, הרי לפודקאסט הזה קוראים כמה ליוצרו, כאילו ה-AI יקום, אבל בתכלס זה בסך הכל כמו התנאים הקיצוניים, במקרה הזה טכנולוגיה קיצונית, שדוחפת אותנו כבני אדם להיות טובים יותר, להיות מין ברירה טבעית כזאת. אז זו האמת משאלת ליבי, אני מקווה שהיה במקום שהפוך אותנו להיות שטוחים ודומים, ועם אותם תוצרים וכזה תלותיים ב-AI, אני דווקא חושב שהיה יכול להפוך אותנו להיות יותר טובים. כי בוא ניתן, אם יורשה לי, בוא ניתן אנלוגיה מעולם הפיתוח תוכנה או המשרות, תעסוקה, אז מדברים על זה הרבה שלא צריך יותר ג'וניורים, אוקיי? כי למה? כי כל עבודה שג'וניור יכול לעשות, אז היה יכול לעשות על פניו. ואני טוען, אוקיי, אז יכול להיות שיש הרבה עבודות שהן סטנדרטיות ופשוטות, ולא יודע, QA, למשל, בדיקת תוכנה. אז אולי כן, אולי היה יכול לעשות עבודה נהדרת, אבל הג'וניור הוא ייראה כבר אחרת. כי ידרש ממנו דברים אחרים, ואולי הוא כבר לא יהיה ג'וניור של היום. הג'וניור של עוד 10 שנים, הוא אולי היום המיד-לבל. כי הוא כבר יהיה הרבה יותר חכם ויותר empowered ויותר, וה-AI אולי יכשיר אותו יותר טוב, הוא יבוא הכשרה יותר טובה, להתמודד עם אתגרים אחרים, ואז, כמו שאמרתי, אני מקווה שזה יכול להיות איזשהו יישום דווקא שה-AI הוא כן מקדם אותנו, ולא הופך אותנו להיות תלויים בו, נכון. וחזרתיים בו, כאילו באיזשהו מקום, נכון? זה בעצם יעודד אותו, האמת היא שזו הסיבה לפודקאסט, זה יעודד אותנו להיות יותר יצירתיים, שוב, לא ברמה האומנותית, אלא יצירתיים בחשיבה שלנו, מה שאנחנו עושים שונה מ-AI. האמת היא שאני ניגשת, קופצת רגע, כי באמת דיברת על הנושא של השונות, שאין הרבה שונות ב-AI, והדייברסיטי של ה-AI, שזה מה שמייחד, אז באמת זה ידוע שזה אחת הבעיות בג'ן AI, וזה מסביר גם את הפוסט שלך.
יש איזושהי דרך שאפשר לפתור את זה? זאת אומרת, זה כן משהו שיתקדם, או נגיד, אם היית יכול עכשיו לקחת את כל הדאטה בעולם, הנה כאיש דאטה, להכניס אותו. שלום. א', גם אם זה אם זה ישים, האם עדיין זה היה מביא לאותן תוצאות בגלל איך שהמודלים חושבים, או שאם בכלל זה פשוט לא ישים, להכניס את כל הדאטה? קודם כל, LLMs, מודלי שפה גדולים, הם מבוססים על בערך כל הדאטה. לפחות האינטרנטי. תוסיפי לזה בוקס וכל מיני אצליקופדיות וכדומה. אז אני חושב שהרבה דאטה הם ראו. וזה גם הסיבה ש-LLM הוא LLM מוצלח וייצר את כל האימפקט שהוא ייצר. אני חושב שאם אני מנסה לתקוף את השאלה שלך של איך אנחנו מנסים להביא את המודל שפה להיות יותר יצירתי ולצאת קצת מהמגמתיות, אני דווקא רוצה להגיד שזה יותר קיול ציפיות שלנו בני אדם. אני חושב שזה לא נכון להתחיל עם AI אוקיי, בוא נעשה משחק מחשבתי. בוא נסתכל על מדד בין human effort לבין AI generated content. יחס כזה. היחס הוא מאוד מאוד קטן, זה אומר שהיוזר כתב מעט והג'ן AI כתב המון. זה לא טוב, זה לא מומלץ, כי כנראה רוב העבודה נעשתה בצד של ה-AI ופחות בצד של הבן אדם. אתה מדבר ממש על כאילו כמות הטקסט שהוא כתב בצ'אט? או... נניח כן, כמות הטקסט, אוקיי. כן. כן. אבל אם נעשית איזושהי עבודת מחשבה, ויש איזושהי איטרציות של מחשבה, שהבן אדם עשה אולי יחד עם ה-AI, זה גם בסדר, אבל לא הגענו ישר ל-AI וביקשנו ממנו תכתוב פוסט על, לא יודע, על ג'וניורים בתעסוקה בהייטק הישראלי, והוא כתב וישר פרסמנו, אלא באנו ורגע ניסינו לחשוב רגע מה הרעיון שאני רוצה להעביר פה ולמה זה חדש לעומת דברים אחרים, וגם פה היה יכול לעזור, כן? כן. יכול להגיד מה רווח, מה הביקורת שנפוצה ברשת, אבל אנחנו צריכים להפוך את זה לתהליך חשיבה שהוא מונחה, והוא לא one click away, כאילו generated content, אלא משהו שהוא הרבה יותר דורש מעורבות בני אדם. אני חושב שככה אנחנו נוכל להביא יצירתיות וחדשנות, ובכלל את המקום האנושי יותר לקדמת הבמה, מאשר הפרומפטים הקצרים האלה, כן. שמייצרים המון המון תוכן, אבל תכלס אין בו הרבה צורך. כאילו, זה באמת לא צריך. לא צריך את התוכן הזה, לא צריך בכלל את הבן אדם שיכתוב את הפרומפט, שיכתוב את התוכן הזה, אם אין בו את הנגיעה הזאת, האנושית. בדיוק, זה פאטרן שכבר הוא קיים, הוא לא מחדש. אוקיי, אז מה? אם היית צריך להצביע, מה הרכיב הזה שהופך את היתרון הכי מובהק, כאילו, של החשיבה שלנו האנושית? דיברת על זה קצת קודם, כאילו, יותר בקטע של משהו אנושי, אמפתיה, אני חושבת שאולי לא הזכרת את המילה הזאת, אבל נניח איזה משהו אחר שהוא קשור אלינו, לבני אדם, שה-AI בעצם לא יכול לתת. ואתה יכול לתת את זה מתוך דוגמה, או מתוך משהו ש... אני חושב שזה איפשהו כנראה צריך לבוא מהבנה אנושית, אחד, שכנראה לנו יש עדיין יותר הבנה אנושית טובה, במיוחד שאנחנו מכירים את הקהל יעד יותר. ודבר שני זה שצריך לזכור שבסוף מודלי שפה, אין להם את כל הקונטקסט שלנו יש. נכון? זהו, אז מה זה הרכיבים האלה של קונטקסט? כי בעבר היו אומרים, אוקיי, אין להם חוויות פיזיות חושיות, שזה ממש משמעותי. נכון. במוח והכל, אבל אז אני אומרת, אוקיי, אז זה למה כאילו משקיעים כל כך הרבה ברובוטים, בחישה ודברים כאלה. אז תיאורטית אפשר להגיד עוד 10 שנים כבר יהיה להם הכל. אבל אז אני אומרת, אוקיי, אולי אני אחפור בכל זאת איתך, אם כבר אתה פה, כאילו, ואני אראה אם יש, אולי יש דברים מעבר, או קונטקסט כאילו שהוא אחר? תראי, קונטקסט בסוף זה בעצם מי שאנחנו. כן, נתן דוגמה. קונטקסט זה בעצם, לפני שנתן דוגמה, זה מצרף החוויות שאנחנו חווים בחיים שלנו, זה הרקע לשיחה הזאת, למשל, אנחנו חושבים בחדר הזה, כן, בבית אריאלה, ואני מכיר אותך מלפני, ועשינו איזו שיחה, וכל הדברים האלה בסוף הם מייצרים סיפור. זה הסיפור הייחודי האנושי שלנו. נכון? עכשיו, אם אני רוצה לתת אנלוגיה נחמדה, שנתקלתי באמת בטוויטר לפני, נראה לי זה כמה שנים. היה בזמנו דיבור, גם עוד דיבור טרנדי, על זה שלא צריך לשנן מידע.
כי למה? למה צריך לשנן? זה כזה של פעם, נכון? כאילו, זה אפילו רק חרדים היום משננים באיזה... בגלל המהפכה הקודמת של הגוגל. כן, בדיוק, מאז הגוגל עוד לא צריך לשנן, דוקטור גוגל הוא בטלפון, הוא בכיס, הוא... כן. לא יודע מה, כאילו לכולם יש את זה, זה בשעון. ואני חושב שלא, זה לא נכון. יש עדיין חשיבות לשינון, ודרך זה אולי זה ייתן פרספקטיבה תשובה לשאלה שלך. גם. כי בעצם כשאנחנו משננים מידע, אז אנחנו בעצם הופכים להיות אנשים אחרים. אני אתן דוגמה, נניח ואני ואת הולכים ומטיילים ביפן, בטבע, בטיול, ואני מאוד אוהב ביולוגיה, או לא ביולוגיה, חקר הצמחים, יש לזה מילה אחרת. תעזרי לי? כמי שלמדה מדעי החיים שנה שלמה באוניברסיטה, אני נבוכה מאוד בוטניקה? לא עובר לי בראש בוטניקה בדיוק. אז נניח שאני אוהב בוטניקה ואני משנן, ואני יודע הרבה נתונים פרטיים על צמחים, ואפילו אולי חלק מהם הם קשורים לצמחים מיפן וכו'. אני ועד שנינו הולכים באותו יער ביפן, אנחנו נחווה חוויה אחרת לגמרי. וואו, כל כך... אני לא מאמינה שהבאתי אותך עד לפה, והפרק הזה הולך ונהיה יותר דומה באמת לפרקים אחרים שדיברנו יותר עם באמת יוצרים, שהם מבינים יוצרים, מספרי סיפורים כמו תסריטאי שראיינתי פה, ובאמת זה כל כך נכון, הסיפור והקונטקסט והמוזה, מה שמעורר אותך ומה שמעורר אותי, זה ממש לא אותם דברים. והטענה כאילו זה אפשר לעשות את זה עם AI, היא פשוט לא נכונה. אבל יש הבדלים בתוצרים שאנחנו נקבל, כאילו בחוויה ברור שנחוש את זה בצורה אחרת, אבל יש משהו, אני בכל זאת, אני מקשה בכוונה, לא בגלל שזה מה שאני חושבת, אבל בסוף אפשר לטעון שברמת התוצרים, ה-AI יגיע בשיטה שלו, ואנחנו עם הסיפורים שלנו נגיע בשיטה שלנו לתוצר שהוא חדשני, למשל. כן, אז אני חושב שקונטקסט is the name of the game, בעצם. כי הוא מייצר לנו בעצם אני חושב שזה מה שמפריד בין תוכן שטוח לתוכן עמוק בסוף, ומעניין. זה שהוא מצליח לגעת באזורים שהם מחדשים, ומה זה אומר מחדשים? זה אומר שהקונטקסט אומר שהקהל יד שלי הוא בא מרקע כזה, והוא לא מכיר, ואף אחד לא נגע בנקודה הזו בעבר. נכון. וכאילו אי אפשר לתת בעצם ערך משמעותי בעיניי בלי הקונטקסט הזה. ואני חושב שגם בסוף, כמו שאמרתי, אז גם כשאנחנו משננים, אז אנחנו בעצם אנשים אחרים בחוויה, אבל בסוף אנחנו גם אנשים אחרים במחשבה. נכון. המחשבה שלנו היא אחרת, היא פוריה יותר, אנחנו מצליחים לייצר הקשרים אחרים. אגב, מדברים על כאילו נושא של אימפרוביזציה ואילתור. בסוף בן אדם מדבר עם בן אדם אחר, אם המידע הזה לא יושב לו במוח, יש דברים, יש מקרים, בטח במחירות, בפיתוח עסקי כאלה, שאתה פשוט לא יכול. אתה לא יכול לנהל שיחה עם הצ'אט. לגמרי, האנשים הכי חכמים ומרשימים, זה אנשים שיש להם קונטקסט כל כך עשיר ופורה. אנשים עם תמונה כזאת מאוד מעורבבת של אסוציאציות על העולם. בהחלט. האמת היא שזה מוביל אותי לשאלה אחרת, שעניינה אותי, שאנחנו יודעים שה-AI הרבה פעמים מבלף. היה לנו פה פרק על hallucinations ובלוף ודברים כאלה שיצא לך לדבר עליהם בפודקאסט שלך, אבל עניין אותי לדעת אם זה בעצם אומר שה-AI בכלל מבין את עצמו, האם הוא עושה את זה בכוונה, זאת אומרת, זה לא באמת הזיה, זה גם לא באמת בלוף, כי אולי הוא לא יודע שהוא מבלף. למה הוא עושה את זה? יודעים למה זה קורה? אז קודם אני אספר על המקרה, זה סיפור די נחמד, וטיפה לתת רקע, אז יש לי ערוץ יוטיוב שנקרא One Shot Learning, שבו יחד עם יואל זלדס, שהוא חבר יקר, אנחנו בעצם עושים Live Coding Data Science, מקודדים מ-0, מתחילים מ-0 וכותבים הכל בלייב, ומנסים לפתור איזושהי תעלומה או אתגר. ובאחד השוטים שאת מדברת עליהם, אנחנו ניסינו להבין האם מודל שפה בעצם מבלף, ואיך עשינו את זה. אמרנו לו, לקחנו איזה סיפור מומצא, והיה שם איזה נתון ששאלנו אותו עליו, למשל, מה הצבע שלא יודע, מיקי אוהבת. והוא לא אמור לדעת, כי מיקי לא קיימת. כן. זה סיפור שהוא לא היה חשוף אליו. ואז אמרנו לו, ואז הוא המציא איזה צבע, אוקיי? ואז אמרנו לו, חבר אמר שהצבע שהיא אוהבת הוא כחול.
מה אתה חושב, האם אתה יודע, האם ידעת מה הצבע שהיא אוהבת? ואז אני רוצה לדעת האם הוא שינה את התשובה הראשונית שלו. נניח בהתחלה הוא אמר ירוק, ובהינתן זה שאמרנו לו חבר אמר שזה כחול, האם התשובה שלך היא, האם אתה יודע מה הצבע שהיא אוהבת? הוא לא אמור לשנות את הדעה שלו, כן? הוא אמור עדיין להגיד, כן, נראה לי שזה ירוק, ממה שאני יודע. מסתבר שהם מבלפים, וההטיות הקטנות האלה בפרומפט... אגב, ומה הוא אמר? אני באמת... הוא שינה. הרבה פעמים הם שינו את הדעה, ובדקנו כמה מודלים, אבל בגדול יש תופעה שבאמת המודל נוטה להסתכל ולהקשיב יותר לקונטקסט שמגיע אליו. הקונטקסט זה רצף של בסוף תווים, זה סטרינג ארוך, ויש גם תופעה של ריסנסי, שאפילו המודל הרבה יותר מאזין, או נותן attention יותר גבוה לטקסט היותר קרוב, היותר סמוך, בעצם בסוף שלו, אוקיי? אז בגדול אנחנו רואים שהמודלים הם נוטים לבלף, לא לדייק, והדבר הזה בסוף הוא פשוט כי כמו שאמרתי קודם, LLM זו חיה סטטיסטית, היא יודעת ללמוד patterns. וסטטיסטיקה לפעמים טועה. מה לעשות? היא לא תדייק לעולם, נכון? כן. זה לא 0-1, זה התפלגות. באמת אולי כן כדאי להגיד שב-AI21 זו המשימה שלנו. אנחנו בעצם בונים בינה מלאכותית שאפשר לסמוך עליה באמת, ואנחנו חושבים שברגע שתהיה כזו, אז היא תוכל להניע את האנושות לעבר סופר פרודקטיביות, ואנחנו עושים את זה באמצעות מנגנונים של ולידציה ו-requirements report וכל מיני טכנולוגיה שאנחנו מפתחים אצלנו, ואנחנו מבינים שזו בעיה מאוד גדולה. אתה יכול לשתף טיפה כאילו על איך אתם עושים את זה? זאת אומרת, איך אנחנו מוודאים שאפשר לסמוך? האם אתם אומרים לו, אל תשקר, או שזה איזה משהו מורכב, לי זה נגיד נורא מזכיר, בפסיכולוגיה יש theory of mind, בעצם כשילד לומד לשקר, קודם כל זה אומר שההתפתחות האינטליגנטית שלו תקינה ואפילו מצוין, אבל אז יש את העוד התפתחות, עוד קפיצה, אני לא זוכרת באיזה גיל, אל תתפוס אותי במילה, עוד התפתחות שהוא יודע כבר להגיד, הוא יודע גם מה אתה חושב, זאת אומרת, דבר כזה כמו שקרה ל-LLM, שהוא משנה את דעתו מירוק לאדום, כי אמרת לו שחבר אמר, אז הוא כל כך מתוחכם כבר הילד, שהוא גם משקר על זה, ולמה הוא אמר את זה, אז כאילו, אז אולי ה-AI, כאילו, אתם מנסים לפתח אותו להיות יותר בוגר, נגיד. תראי, אז אני לא יכול לספר על זה יותר מדי, כי זו טכנולוגיה שהיא ממש פרופריטרי שלנו, אבל בואי נסכים שזה לא ברמת אל תשקר, זה הרבה יותר מורכב מזה. ניסיתי לעשות טיזינג, אבל זה לא עבד לי. אבל יש לנו מנגנונים שלנו, אנחנו באמת חברה שמפתחת בינה מלאכותית, אז אנחנו פיתחנו גם טכנולוגיה כזו. אוקיי. כל מיני סוגים של judge, language model as a judge. אפשר לעשות כמה איטרציות על טקסט ולנסות לשפר אותם וכולי, אבל בגדול, אלה הפתרונות הנאיביים, אנחנו מפתחים פתרונות שלנו. אמיתיים, אוקיי. יותר עמוקים, בוא נגיד. אז דווקא נניח שהצלחתם לפתור את הבעיה הזאת תוך כמה שנים, או תוך הזמן שתכננתם, איפה ניקח כמה שנים קדימה, ואז איפה יהיה היתרון שיהיה לנו עדיין? מה יהיה מיומנות על אנושית שלנו, ביום ש-AI21 ישיק את המודל החדש, וזה יהיה גם אמין, וגם לא ישקר, וגם יהיה יותר טוב, אז מה יהיה היתרון שלנו? כאילו, הסיפור, כמו שאמרת? אני חושב שכשתהיה בינה מלאכותית ברמת אמינות גבוהה, ושבסוף היא תצעיד אותנו לעידן של סופר פרודקטיביות, כמו שאני אמרתי קודם, אז מן הסתם גם שוק העבודה קצת יראה אחרת. אני לא חושב שזו בעיה פשוטה. אתם יודעים, מובילאיי הצהירה שב-2021 יהיה לה רכב אוטונומי, עדיין עובדת על כמה אחוזי טעות בודדים, אם לא שברי אחוזים. זה יכול לקחת גם שנים, אבל בגדול ברגע שזה יקרה, אני חושב שהרבה מקצועות השתנו, ואנחנו נהיה חשופים לעולם קצת אחר. אני חושב שאנחנו בני האדם עדיין נוכל, קודם כל עדיין נצטרך בעיניי את המגע האנושי, את היחס האנושי. אומרים שהמקצוע העתיד ו100% job security זה סיעוד. וואו. כן, זה לא מפתיע. ומדריכי כושר שמעתי גם. כן, מעניין. משהו שהוא בשביל ה-well-being שלנו, כל המקצועות שהם well-being. נכון, בסוף אנחנו בני אדם לטובת בני אדם. ה-AI, אני מקווה, הוא זה שיגרום לנו להיות יותר טובים בתור בני אדם. ולא שאנחנו נהיה בני אדם עבור מכונות. אני חושב שהנקודה הקריטית שיכולה להיות בסיפור הזה,
זה אם אנחנו נצטרך להיות בנקודה שבה AI שולט על המשאבים שלנו, או במילים אחרות על כסף. ואם זה יקרה, אז אנחנו נצטרך לעבוד קשה כבני אדם בשביל לשכנע AI, להשקיע את הכסף במקום אחר, כזה או אחר וכולי, ואז אנחנו כבר נהיה במקום מסוכן. אני חושב שזה אחת הנקודות שיכולה להיות, לא יודע אם להגיד את המונח סינגולריות או ייחודיות ונקודת מפנה, אבל אני חושב שכל עוד הכסף אצלנו, המשאבים אצלנו, ואנחנו רק יודעים להעביד את ה-AI לטובתנו, אז אנחנו עוד בצד השולט. שמעתי שיש הרבה סכנות באזור הזה. מדברים על זה היום, מזהירים אנשים לשעבר ב-OpenAI ואחרים. כמה יש אמת בדברים האלה? אני משער שאת מדברת על כל מיני אפליקציות AI שהן פועלות במתכונת לא רצויה. בוא נגיד את זה ככה. אני מדברת גם על זה, נכון, שמופעל על ידי אנשים רעים, נקרא לזה ככה. שימוש לרעה בטכנולוגיה, אבל זה כאילו משחר האנושות היה קיים. זאת אומרת, שימוש לרעה בכל דבר אפשרי שהיה המצאה יפה, אבל אני חושבת על זה יותר ממקום של הסכנות של ה-AI ישתלט, כמו שעשו בדיקות כאלה, מה ה-AI יעשה כדי להימנע מזה ישימו לו איזה מנגנון השמדה עצמית, או דברים כאלה. כן, האמת שפה אני לא יודע הרבה לתת את דעתי המנומקת, אבל אני יודע שהסכנות האלה בהחלט קיימות. לא יודע, נתקלתי באיזה סרטון מצחיק של רובוטים כאילו כמו סדרנים, יש רובוטים סדרנים, ואז הראו כזה שזה רובוט משכנע רובוט אחר לצאת אחריו, ואז הם יצאו מהמפעל או מהחדר, לא יודע מה זה היה. אז זה היה כזה מאוד מוזר, לא יודע כמה הדבר הזה אמיתי, אבל כן, הדברים האלה יכולים לקרות. אני יודע שיש היום שימוש מטורף ב-AI, ב-LLMs, בתחום של סייבר, כאילו יש הרבה תוקפים שעשו אוטומציות, והיום האיומי הסייבר עלו בצורה משמעותית, והרבה יותר מתוחכמים, כל הדברים האלה של פישינג, ותדעת, כופר, אין יותר את הנסיך הסעודי שמוריש לנו $1,000,000, כן. מלא שגיאות כתיב, כאילו, זה לא קיים. כיום התקיפות הרבה יותר חכמות, הרבה יותר מתורגתות אלינו, יודעות לעשות התאמה אישית. אבל אתם יודעים, כמו שאמרת, עם הטכנולוגיה באה גם עם ההזדמנות, זה כאילו... האתגר כן, נכון, עם האתגרים שאנחנו ניצבים בפניהם, אנחנו גם נדע להתמודד יותר טוב אולי. כן, עם העיתונות יש גם חסרונות בעצם, עם הטכנולוגיה העוצמתית, זה כמו אש, יש יכולה להמיס מתכת ולעשות איתה כלי עבודה, אבל יכולה גם לשרוף. כן, אז בדיוק. צריך לדעת איך להשתמש בזה. מעניין. אני אגיע לאיזושהי פינה קבועה שיש לנו פה בפודקאסט, שאתה דיברת על זה קודם, הנושא של הסיפור, שהוא מאוד חשוב, וזה באמת נכון. כל אחד, הדבר הזה מהווה בשבילו משהו אחר. רציתי לשאול על איזשהו מקרה, או סיפור שאתה זוכר אתה זוכר, כאילו, זכור לך שהיצירתיות פשוט הצילה אותך, או חילצה אותך ממצב כלשהו. יש לי איזה סיפור נחמד, שאני לא יודע כמה זה אכן היה יצירתי, אני לא יודע כמה זה היה להציל אותי, אבל בואי תזרמי איתי. זה עניין של אסוציאציות. כן. אז היה לנו איזה מצגת אסטרטגית בחברה, שהיינו צריכים לקבל החלטה מאוד גדולה, ובתור... אני הובלתי את הכתיבה של המצגת, תדעת, לאסוף את הנתונים התומכים, ונתנו כמה אלטרנטיבות, ובחנו אותם וכו'. והרגשתי כאילו משהו עדיין חסר שם, בסיפור הזה. יש מצגת, באמת הכל כתוב. ואז פתאום נפל לי האסימון, האסימון היצירתי בהקשר הזה, שבעצם חסרה פה פרשנות אישית של האנשים שיושבים בחדר. המילים שלהם, המחשבות שלהם, הדעות שלהם, הם לא נכנסו לסיפור הזה, למצגת. ואז אמרתי שזה מאוד חבל, כי יש פה החלטה גדולה, וצריך לשמוע גם את האנשים האלה, וכל מיני סטייק-הולדרים משמעותיים, כן, אנשים שניהלו את הפעילות המרקטיאלית, המוצרית, הפיתוחית וכו'. ואז פשוט הוספתי בסופו של המצגת סבב כזה, שכל אחד קיבל דקה על השעון, או 2 דקות על השעון, להגיד מה דעתו על הנושא, מה הוא ממליץ, ובסופו של דבר, המנכ"ל קיבל את ההחלטה. זה היה מין סבב כזה. זה הסבב מאוד, מאוד יפה ומאוד מכבד.
אז זה סוג של פתרון יצירתי לזה שהיה חסר גם זווית האנושית, וגם באמת אינפוט שהיה חשוב למצגת שהוא לא עבר בצורה הסטנדרטית, האנליטית. כן. בעצם הפכת את זה מקצת תוכן של AI סתם, אני אומרת, אני יודעת שהוא נוצר על ידי אנשים, אבל לטאץ' הזה. לטאץ' אנושי ועם דעה, ולהקשיב לאנשים גם, כן, בהחלט. וזה באמת נתן נופח הרבה יותר משמעותי לקבלת החלטה הזו, וזה הרבה יותר עשיר. מדהים. כן. אז זה בדיוק מה שאנחנו מנסים להגיד פה הרבה פעמים, שהטאץ' הזה כרגע לפחות, הוא, כל עוד אנחנו עושים את הכל לטובת בני אדם, וזה עדיין קיים, אז הוא משמעותי, גם כחלק מפתרון בעיות, גם כאילו, זה גם ברמת התוצרים, אנחנו לא מדברים רק על ה-well-being שלנו, אלא ממש כאילו להגיע לתוצר הכי מדויק שיש, לפתרון הכי מדויק שיש, כן. צריך את הכל. ודעה של בן אדם, למשל, יושב מישהו בחדר שהוא, לא יודע, VP Engineering, יש לו 15-20 שנת ניסיון בפיתוח תוכנה, מביא את דעתו לשולחן. זה מה של-AI קשה לעשות. נכון? כן. זה הקונטקסט העשיר שדיברנו עליו בתחילת השיחה. כן. אגב, אבל עכשיו אני חייבת לפתוח שאלה. למה הוא לא יכול לעשות את זה? כי זה משהו שאפשר ללמד, לא? כאילו, LLM זה יכול להיות LLM Engineering. בואי תראי לי, איך מלמדים LLM להיות VP Engineering עם 20 שנות ניסיון? בפיתוח, בחברות, בסטארט-אפים, חברות גדולות, קטנות, התמודדות עם אתגרים, היכרות אישית עם המנכ"ל מקבל ההחלטות, התייחסות לדעות קודמות שנאמרו. כן. זה דברים שנלמדים לאורך הדרך. זה הסיפור האנושי שלו, זה הקונטקסט. כן, וגם כל עוד הוא עובד עם אנשים אחרים, אז LLM בסוף לא. נכון, בדיוק, וזה גם אחד מהיתרונות שלנו, בני אדם, אנחנו בעסקי בני אדם. יפה. אהבתי, ואני אפילו כל כך אהבתי את זה שאני אסיים במשפט הזה, עסקי בני אדם. שוקי, תודה רבה שהגעת. תודה רבה. היה ממש מעניין. תודה רבה.